לפעמים אתם מדברים ואני לא מבינה מה אתם אומרים. אני שואל אתכם מה אמרתם ואתם אומרים לי לא משנה, אבל לי זה מאוד חשוב. משנה, אתם יכולים בבקשה להתחשב ולהסביר לי, כי זה חשוב לי לדבר איתכם ולהבין אתכם. אני רוצה שתעזרו לי. לפעמים המורה מדבר ואני לא מבינה מה שהיא אמרה. כשיש רעש בכיתה קשה לשמוע, אני מבקשת שתגידו לי מה המורה אמרה וגם מה לעשות. תודה.